לפני כשבועיים ובעיצומו של קמפיין הבחירות הלך לעולמו דן ברוך, איש חינוך שכיהן כחבר מועצת עיריית רעננה במשך 30 שנה. ציונה דסטה פגשה את תלמידיו וממשיכי דרכו. את רואה את הפינה הזו? בשבילנו, המשפחה, הפינה הזו הכי יפה בבית. במשך 30 שנה כיהן דן ברוך כחבר במועצת עיריית רעננה. בלי מפלגה תומכת, בלי לובי ובלי משרד יחצנות יוקרתי. לפני שבועיים, ממש בשיאו של המרוץ לקדנציה הבאה, הוא הלך לעולמו. הוא הלך לבדיקה שגרתית, ולצערי הרב הודיעו לו שיש לו גידול בוושת. זה נפל עלינו כרעם ביום בהיר. התחלתי את דרכי בחקלאות, עם המועדון החקלאי, עם חקלאות בית הספר. וכאן היו השורשים שלי. אבל ברוך, לא רק איש ציבור מוערך וצנוע, הוא היה גם איש חינוך. מורה שגידל דורות של תלמידים. הגעתי בפעם הראשונה לדן הביתה, הדבר הראשון שהוא שאל אותי, אחרי שהוא שאל אותי מה השם שלי, הוא אמר לי, את תעשי ואהבת לרעך כמוך? אמרתי לו, בוודאי. פוליטיקה שהיום לא פוגשים בכלל, לא בארץ, ואני חושבת שגם לא בעולם, אולי אני מגזימה קצת. בבחירות האלו, דן אמור היה להתמודד כחבר מועצה לעיריית רעננה, אבל עכשיו הנבחרת הזאת תרוץ בלעדיו. מורשת של דן נשארה אצל כולנו. כולנו עם ברק בעיניים לבוא ולהמשיך קדימה, ולהמשיך את הדרך שדן הפסיק. התחברתי לדרך, התחברתי לאישיות, לשקט הפנימי, להווי של הרשימה. זאת אומרת, אמרתי שאם כבר אני עושה משהו, אז הדרך עם הרשימה הזאת. את רואה את הדלת הפתוחה הזו? הדלת הזו פתוחה כל היום. דן ברוך בחר את שותפיו לדרך בקפידה. יש להניח שהוא לא ידע שהוא בוחר את מחליפיו בתפקיד. כעת הם מבטיחים להמשיך בדרכו. אילו השגחה העליונה אמרה לו, בחר את האנשים הכי נכונים והכי מתאימים להמשיך את המורשת שלך. אותם אנשים שהוא בחר, מבינים שהם צריכים ללכת בדרך התהליך שלו, באותה מדיניות ובאותה גישה לאנשים, למען האנשים. התלמידים של דן מתכוננים לישורת האחרונה במרוץ למועצה. עוד שבועיים יורים. מה זה יורים? צריך לקבל רשימות כבר עכשיו. מה קורה עם המתנדבים? המטה המאותר שפועל ממה שעד לפני זמן קצר היה ביתו, הפך לחמה לכל דבר. שהמטרה ברורה, לצבור קולות כדי להגשים את הצוואה של המורה שהלך לעולמו.